אתם מכירים את זה שאתם מכינים שפכטל ואז בטעות נהיה לכם מלא שפכטל וחצי הולך לפח? אז בואו נעצור את זה. ניקח כלי נקי ונמלא בו מים, ואז את האבקה, לא אבקה ואז מים, כי אז זה נתקע בתחתית, זה לא מתערבב טוב, קודם מים. אז אני שמה קצת ולא הרבה. וכשאני שמה את האבקה אני רוצה לעבור את הגובה של המים. בשלב הזה אני מתחילה לערבב. ולא בוכים על שפכטל שנשפך, ואנחנו נתחיל מההתחלה. בשלב הזה אני מתחילה לערבב. יופי, זה שלב מעולה. הוא מתחיל קצת לראות כמו בצק. רק כשהוא סמיך, אני אוכל לשבור את כל הגושים. הרבה אנשים מתחילים להכין שפכטל, והוא נוזלי, ויש להם המון גושים, והם לא מצליחים לשבור אותם. הסוד הוא פשוט להוסיף עוד אבקה. משחק. ועכשיו שמסיימים, אני תמיד מאחדת את השפכטל לגוש אחד, כי כל מה שנמצא פה בדפנות יתייבש לי ועשה לי גרגירים בעבודה. כן, ועכשיו איך אני באמת יודעת שהוא מוכן? הטריק הוא, לוקחים חומר והופכים. אם הוא לא נפל ואין כלום מתחת, זה אומר שהשפכטל מוכן. למה אתם לא רוצים לעשות תקרה ואז תנזל לכם שליכת על המצח?